ברוכים הבאים ל-The Voice כנען, כאן אלוהים. תודה לצוות השופטים, תם, רשע, שאינו יודע לשאול, ואליהו הנביא, ששוב הבריז ולא הופיע. קבלו את המתחרה הראשונה, בת פרעה. נו מהמשת התיבה קטנה על היאור הזך ובתיבה משה הקטן ילד יפה ורך. שירה מעולה של שיר ואפילו מאוד. רשע, מה הוא אומר? חבל שאני לא יצאת בן בכור. ושאינו יודע לשאול. קבלו את המתחרה השני, משה כבד הפה. אבבדי טטטה בני חורים בני חורים. תם, מה הוא אומר? זה היה מעולה, ממש קריאת ים סוף. רשע, מה הוא אומר? גם אני חסרת מילים. ושאינו יודע לשאול. קבלו את המתחרה השלישי, פרעה הרשע. אני רוצה לספר לכם על צלקת מעוברת. טוב, צפרדעה, כי נמרם דבר שחיים ברא לה בחושך, מכת בחורות. דם, צפרדעה, כי נמרם דבר שחיים ברא לה בחושך, מכת בחורות. שוקרן. ולמה לא הסתובבתם? עם כזה רוע, כבר איבדתי את התמימות. רשע. אני ציפיתי ממך לקצת יותר רוע. ושאינו יודע לשאול. לא, לא, לא. שוקרן. תודה שהייתם איתנו ב-The Voice כנען. שיהיה לכם חג שמח, וזכרו, יש לנו כנען נהדרת.